מיכלי, אני מדגימה לך בעצם את הרצף שאני מעבירה להם בחלק של האוסטאופורוזיס. אז כאמור, עם טרבנדים, גם עם טיובינג, אם אין שם זה יכול לעבוד. אז אנחנו מתחילים עם מה שנקרא בעולם היציבה, אולי את מכירה תרגיל הגבייה, ההתארכות, self-elongation. אני בעצם מנחה אותן ככה לפרוס את הגומיה מעל הקודקוד, כדי שהיא תיתן כאילו סוג של מגע טקטילי, פידבק. היא מוחזקת משני הצדדים די קצר על ידי הידיים כשהן מאוגרפות, עומדות בפיסוק ברוחב האגן, עמידה נינוחה, ובעצם עם כל הוצאת אוויר, עם כל נשיפה, להנחות אותן למשוך את הגומיה כלפי מטה, מה שזה בעצם מייצר זה דיפרשן של השכמות, ותוך כדי מהקודקוד להתארך לתוך הגומיה. אז לקחת ככה איזה 5-6 נשימות והתארכויות כאלה, כדי להתארגן נכון מבחינת חגורת כתפיים, צוואר, אגן, ואז בעצם אני נותנת להן גם להסתובב בחדר תוך כדי ההתארכות הזאת והמשיכה של הגומיה כלפי מטה. גם הליכה רגילה, אחר כך הליכה על קצות האצבעות, אחר כך הליכה על העקבים, כאילו ממש כמו שהשרוטיסטיות עושות כדי להטמיע את ההתארכות הזאת גם במצבים דינמיים. ואז כל אחת חוזרת למזרן שלה, ואני אומרת להן כל הזמן תמשיכו לדמיין את הטרבנד הזה מעל הקודקוד ולצמוח לתוכו. לוקחות את הגומיה בידיים ולוקחות קצת ככה כפיפת כתף ונשימות. ואז עוד משהו אקטיבי עם הכתפיים, אפשר לעשות כזאת הרחקה אופקית עם הגומיה ולהדגיש את הקירוב שכמות ואת הפתיחה של בית החזה. לאחר מכן אני נותנת להן, אני רגע אכוון את המסך יותר טוב, לדרוך על הטרבנד עם שתי כפות הרגליים ולעשות כזה, כאילו להחזיק אותה משני הצדדים ולעשות שרגים כזה, את לא חייבת, ומתוך זה לקחת את ההטיה של הגב. כאילו אפשר גם לתת להן רול דאון, כאילו בגב עגול, אבל הרי בעצם את רוצה אחר כך לדבר על זה שאת תרצי ללמד את האוסטאופורוזיות בלי קשר לפילאטיס, וכאילו מתוך הבנה שזה לא תרגיל מתוך הפילאטיס, את האסטרטגיה של ההיפ הינג', כאילו אם אני צריכה עכשיו להתכופף ולקחת משהו מהרצפה, שזה יהיה בגב ארוך, בגב ישר, גם אם כאילו אין לנו שליטה על זה וכולנו מרימים דברים בגב עגול, אבל כאילו כן לתרגל גם את הדבר הזה ואת החיזוק של השרשרת האחורית. אפשר אחר כך גם לתת בתוך זה סקווטים ולהישאר בתוך הסקווטים וקצת כזה סקי עם הגומיה. ואז אני בעצם מנחה אותן לפרוס את הגומיה לאורך המזרן שלהן, כאילו ממש לחלק את המזרן לחצי. ואפשר האמת עוד קודם, לא, אני אנסה להעמיד את זה על הרצפה. וואלה, אפשר עוד לפני זה, כשהגומיה מוחזקת בידיים, לתת להן את התרגיל הבא. עולים על קצות האצבעות ויורדים, ואז בעצם מוסיפים רקיעות עם העקבים ברצפה. אז כאילו עלייה, ואז בום, בום, בום. ושוב עלייה למעלה. זה תרגיל שלקחתי מאיזה פיזיותרפיסטית אמריקאית ששמעתי בפודקאסט, קוראים לה סרה מיקס, שהיא גם אוסטאופורוזית בעצמה, והיא הייתה כזה ווייטליפטרית או משהו כזה, אז כאילו היא דיברה על החשיבות של להעניק את האימפקט ואת הוויברציות על העצמות, והיא אמרה כאילו הנה דוגמה לתרגיל ממש פשוט שלא מצריך עכשיו קפיצה בדלגית או רוטבר, לעשות את ההמפ במפ הזה. רקיות כאלה. את יכולה לתת להן את זה בהתחלה גם בשילוב עם הגומיה, כאילו מה שבא לך. כאמור, פרסנו את הגומיה על המזרן,
ואני מנחה אותן לעמוד כשהגומייה מימינן או משמאלן, ולעבור עכשיו מצד לצד, ובהדרגה להוסיף גם שם אימפקט, כאילו לקפוץ פעם על רגל ימין, פעם על שמאל, כאילו להתחיל בכאלה דילוגים, ואז אפשר ממש לקפוץ על רגל אחת. לאחר מכן אפשר להפוך את זה גם לסקייטר לנץ' כזה עם טייפ, אוקיי? אפילו אפשר גם קפיצה כזאת מצד לצד עם שתי הרגליים. עוד פעם לטובת האלמנט של האימפקט. לאחר מכן עוברים אל המזרן. שוב, זה תרגול ממש קצר של סדר גודל של 10 דקות רבע שעה בהתאם לזמן שנשאר לך. אני מעגנת באמצעות הברך הימנית את הגומייה אל המזרן, אוקיי? אני אראה לך ככה. והיד הימנית מחזיקה את הטרבנד מאוגרף, כמובן כל אחת שתהנדס את מידת המתח שמתאימה לה, מתחילות מכפיפת כתף, ואז בעצם המטרה שלנו לקחת את הזרוע לאחור, לפשיטה, ולחפש שם גם עוד פעם את הריטרקשן של השכמה, וקצת פתיחה של בית חזה, אוקיי? ואז בשילוב עם ניתוק של רגל נגדית. פשוט להפעיל את שרירי הליבה ולעבוד קצת על בלנס. ואז את יכולה נגיד להשאיר אותן עם רגל שמאל סטטית בהחזקה שם באקסטנשן, ולקחת כמה חצי סיבובים כאלה עם היד. הם מניחים את הברך, מניחים את היד בחזרה, כרצף ביניים לפני שעושים את כל הדבר הזה לצד השני, כאילו עם יד שמאל ורגל ימין, אני נותנת להן לעשות modified push-ups כאלה שמסכלים קרסול על קרסול, ובעצם מורידים את הראש ואת בית החזה ואת הגב כחטיבה אחת להטיה, כאילו לשכיבת צמיחה. ואז מתוך זה, אם אנחנו שוב מדברות על הקטע של קצת אימפקט וקצת גם כל מיני אסטרטגיות כאלה של בלימה, אם חלילה נופלים ואיך לבלום את עצמנו ברכות, אפשר לתת באונסים כאלה, כאילו מתוך הפוש-אפ, לקחת קפיצות כאלה מצד לצד, כמו שאת מכירה. אני יודעת שאת לא מעבירה שיעורים מכשירים, גם אני כבר לא, אבל את יודעת, כשעובדים עם הקרש קפיצה, עם הג'אמפינג בורד, אז עושים כל מיני כאלה לרגליים ולידיים, אז כאילו זה בעצם לקוח גם משם. אז זהו, אחר כך הרצף כאמור לצד השני, ובסוף אני מושיבה אותן על המזרן, מלפפות את הגומייה מסביב לכפות הרגליים, עקבים, כפי שאת יכולה לראות, נעוצים לתוך הרצפה, אפשר ככה, אפשר ב-X, ובעצם לוקחים כזאת חתירה, אוקיי? את יכולה לתזמן את זה עם שאיפה, נשיפה, שני הכיוונים טובים, כאילו גם מאמץ, גם פתיחה של בית חזה, ואז אני לוקחת את זה אסימטרי בעצם, לכל יד בנפרד, יחד עם רוטציה שם, בשילוב עם הפתיחה של בית החזה. עכשיו, מה הרציונל בעצם של כל הדברים? קודם כל, אני מדגישה להן שאף אחד מהדברים שנעשו הוא לא תרגיל מתוך הרפרטואר. זה איזה שהם רצפים שבעצם אני מזמינה אותן ונותנת להן את האישור שלי לשלב בשיעור שיכלול גם את התרגילים מתוך הפילאטיס הקלאסי, אבל מתוך מטרה לשרת את אלו שיש להם אוסטאופניה, אוסטאופורוזיס, וכאילו לתת להם מענה בהיבט של בריאות העצמות שלהן. ואגב, אחת הרכזות שני ורצ'יק, כשהיא הייתה בסדנה, היא אמרה לתלמידות, גם אצל ג'וזף פילאטיס בסרטונים רואים דברים שהם עם קצת אימפקט וקצת העלאת דופק, וכאילו מהסגנון הזה שזה לא הרפרטואר הקלאסי. זאת אומרת שלגמרי אפשר בקטנות לשלב את הדברים האלה בלי לחתור לפילאטיס בצורה גסה. עכשיו, מה עומד מאחורי כל זה?
כאמור, יש את העניין הזה של האימפקט והוויברציה על העצמות, אז כאילו לתת את זה כאן בקטנות כזה, כי זה הרי לא דברים עכשיו כמו ריצה, קפיצות על קופסה, דלגית, whatever, אלא במסגרת כזה שיעור קבוצתי. הדבר השני זה הקטע שלה, straight, כאילו think straight, התארכות, גביהה, כל התרגילים האלה של החתירה, קירוב שכמות, פתיחת בית חזה, צריך להרבות בתרגילים האלה בהקשר היציבתי עם האוסטאופורוזיות. ולאחר מכן יש לנו את הקטע של ה-strength, חיזוק שרירי, ששוב הוא צריך להיות תחת עומס, תחת התנגדות, אבל פה כאילו היו טעימות כאלה של הסקווט, של ההיפ הינג', של הקצת שימוש בגומייה כהתנגדות, כדי לתת איזשהו מענה שהוא מאוד לייט. והדבר האחרון זה stability. כל מה שקשור לשיווי משקל ומניעת נפילות, כי אנחנו יודעים שאם חלילה את נופלת, את שוברת ומשלמת על זה ביוקר. אז כל מה שקשור להליכה בסגנונות שונים, תרגול בעמידה על רגל אחת, תרגול בבסיסי תמיכה צרים, גם הרצף הקטן הזה בעמידת 6, אז בעקיפין זה משרת את הקטע הזה של הסטביליטי. זהו, וכמובן את מוזמנת להוסיף מה שאת רוצה.